הפעם זה לא יעזור לאף אחד, אני רגע, אני אשנה את הכל. אני הולך עד הסוף עם המחאה הזאת, עד הסוף. עכשיו תראו מה אני הולך לעשות. אין בן אדם שיפורסם בחאווה במדינה, אין דבר כזה חאווה בפרסום. לא יעזור לכם כלום, אף אחד לא מפורסם במדינה הזאת בלי להתקדם כמו שצריך, מובן? אין טלפון, אף אחד לא יראה אותו.